ואיך לא, אנחנו פותחים ממה שקורה בצפון, או ליתר דיוק מה שקרה בסוריה במהלך השבת האחרונה, וגם על מה שאולי צפוי לקרות שם, אם וכאשר עדיין המשימה לא הושלמה, למרות שהנשיא טראמפ כבר הבהיר, המשימה הזו הושלמה. כל זה קורה חודש לפני ההכרעה בסוגיית הגרעין האיראני, ולפני פסגה שמתוכננת בין טראמפ ובין קים ג'ונג און, שגם לכך כנראה צריכה להיות השפעה על מה שקרה שם בסוריה. האם ארצות הברית חזרה להיות השוטר של העולם אחרי שאובמה קלקל זאת במשך שנים? על כך אנחנו נדבר כאמור בדקות הקרובות, ואנחנו נפתח זאת עם דוקטור עופר ישראלי, המכון למדיניות ואסטרטגיה מהמרכז הבינתחומי הרצליה. שלום, בוקר טוב, דוקטור עופר ישראלי. בוקר טוב. מה שלומך? שבח ליל. אתה מן הסתם עוקב ממש ככה דקה אחרי דקה על מה שקורה בסוריה ובסביבה בכלל. הופתעת במוצאי שבת כשפתחת את אמצעי התקשורת השונים וגילית שהנה טראמפ, למרות שהוא אמר, אני לא הבטחתי שזה יהיה, שהמתקפה הזאת תהיה קרובה, פתאום זה קרה ככה בלילה שבין שבת לשישי? לא, אני לא הופתעתי, וגם לא הופתעתי מההיקף הדי, הייתי אומר, ממוקד שארצות הברית וצרפת ובריטניה תקפו, זאת אומרת, שלושה אתרים, לא מתקפה רחבה, וגם כנגד למעשה מתקנים שקשורים לתעשיית הנשק כימי, ביולוגי, אפשר להגיד, ולא כנגד מטרות צבאיות רחבות יותר, ולא כנגד מטרות של המשטר עצמו. ואם וכאשר אנחנו נראה שוב עכשיו איזו תקיפה אמריקאית עם הקואליציה החדשה של צרפת ובריטניה, למרות שהנשיא טראמפ אומר המשימה הוא שלמה, גם אז לא תופתע? להבנתי, המשימה הזו נועדה כדי למעשה להקות את אסד עקב השימוש שלו בנשק כימי. אסד משמיד את העם שלו בצורה מאוד עקבית ובאופן סיטוני מזה שנים, וצריך לזכור שאחוז ההרוגים מנשק כימי הוא נמוך, אבל עדיין התפיסה של הקהילה הבינלאומית בנוגע לנשק כימי היא מאוד שלילית, ולכן באה התגובה, וצריך לזכור שהתגובה הזו היא תגובה שנייה של ממשל טראמפ, לפני שנה וקצת הוא תקף נכון. סביב אותו נושא, אז היה משהו כמו 59, 60 טילי טומהוק, ומה שאנחנו יודעים מהמתקפה של יום שישי, בין שישי לשבת, שהאמריקאים והבנות הברית שלה עשו שימוש במספר כמעט כפול, 105 בערך טילים. זאת עדיין המסור הוא מאוד מאוד ממוקד, וכמו שאמרתי, זה לא עוזר לאותם מאות אלפים שנטבחים מדי יום, לא מדי יום, אבל סך הכל נטבחו מאות אלפים בתקופה הזו, בשנים הללו, אבל כמו שאמרתי, בעולם הנשק הכימי נתפס בצורה מאוד מאוד שלילית. אז הזכרת את הקואליציה הזאת של שלושת המדינות בראשות ארצות הברית ולצידה צרפת ובריטניה. איפה, אתה יודע מה, לפני שנשאל איפה גרמניה ואיפה יתר המדינות, אני שאל, בפעם הקודמת לא ראינו זאת, בפעם הקודמת ראינו רק את ארצות הברית, היא זו שירתה את, שיגרה את טילי הטומהאוק, והנה עכשיו אנחנו כן רואים את השיתוף פעולה הזה, מה גרם, אולי הסיפור עם המרגל הרוסי שברח לבריטניה והורל, אולי זה גם היה גורם? אני חושב שאולי זה בשלות יותר של הנשיא האמריקאי והיכולת שלו אולי להקשיב ליועצים, מכיוון שארצות הברית באופן עקבי לאורך השנים פעלה לפעול בזירה בינלאומית ברגע שהיא הייתה מפעילה כוח, תוך כדי שהיא משתמשת בבנות ברית ויוצרת קואליציה. זאת גם במסגרת, נגיד, מלחמות המפרץ הראשונה והשנייה, ארצות הברית יכולה הייתה לעשות את העבודה בצורה עצמאית. והתארכה ויצרה קואליציה, והקואליציה גם של עשרות מדינות. אז אני חושב שזה איזשהו מאפיין אמריקאי, שהנשיא האמריקאי יכול היה, או די בשל, לאמץ את זה. מה שמעניין פה, אם אפשר להכניס עוד נקודה, זה למעשה השתלבות פה של אותו מאבק מעצמתי, ארצות הברית, רוסיה, סביב השימוש בנשק כימי של משטר אסד, לצד או במקביל לאותו מאבק של, הייתי אומר, שתי מעצמות אולי אזוריות, ישראל מול איראן, סביב הידיעות שאנחנו קיבלנו אימות עליהן גם בסוף השבוע, בנוגע לכך שאותו מטוס ללא טייס שנכנס מסוריה לפני כחודשיים, היה למעשה כלי איראני חמוש שהתכוון לפגוע באתר, באיזושהי נקודה צבאית אצלנו, ולאחר מכן אנחנו זוכרים את כל ההשתלות עם המתקפה ב-T4,
וההפלה של מטוס F-16, וגם כמובן המתקפה בשבוע שעבר כנגד CST-4 שמיוחסת לישראל. אז מעניין לראות את ההשתלבות של שני המאבקים הללו, כאשר יש שחקנים מקומיים ואזורים שתופסים צד. כמו שאמרנו, כמובן ארה״ב, בריטניה וצרפת, אל מול איראן, מול רוסיה, אסד, איראן, חיזבאללה, אבל מצד שני אנחנו כמובן שתומכים בפעולות של ארה״ב וערב הסעודית וקטר. את כל המערך הזה גורם פה לאיזושהי, הייתי אומר, סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, שכל אחד מהשחקנים, בעיקר העיקריים, יכולים לתרום או לגרום לאסקלציה, לאיזשהו תהליך שיגרום אולי למערכה קצת יותר רחבה. ולכן, במסגרת ההמלצות לירושלים, אנחנו צריכים להיות קשובים מצד אחד, ולהיות מאוד מאוד זהירים בתגובות שלנו. אז הנה, אני מתחבר למה שאמרת לגבי החיבור הזה של הקואליציות, של מה שהיה עכשיו. את יודע, כשאני ככה נזכר בימי מלחמת המפרץ, אני זוכר קואליציה רחבה הרבה יותר. איפה גרמניה? איפה כל מדינות המערב הנאורות? למה הן לא משתתפות? גם אז היה מדובר בנשק כימי, אז הוא היה מופנה כלפי קווייט, אז כמובן הסכנה הייתה על הפלישה של קווייט. אבל בכל זאת, את יודע, אנחנו לא רואים פה לא את גרמניה, לא שומעים קולות של מדינות נוספות, איכן הם? צריך להבין שמכיוון שהמתקפה הייתה מתקפה מצומצמת, במשך כמה שעות שיגרו את מה ששיגרו, ולמעשה הודיעו שהמשימה הושלמה. אם היינו צופים או אם נצפה במהלך יותר רחב, אז אנחנו קודם כל, להבנתי, אנחנו נראה ריכוז כוחות הרבה יותר גדול, שימשך יותר זמן. אמריקאים לא נכנסים אל המהלכים כאלה כשהם לא מוכנים או לא מוכנים למצב שהסיטואציה תתגבר. ולכן אנחנו גם נראה באותה סיטואציה, אם באמת זה יקרה, אנחנו נראה שהאמריקאים ינסו לרתום לקואליציה הזו מדינות נוספות, וגם הייתי אומר בעיקר אולי אפילו מדינות ערביות. כי אם אנחנו זוכרים, במקרים הקודמים הם צירפו לקואליציה מדינות ערביות, אפילו רק כדי שזה ייראה כאילו יש להם תמיכה ערבית, אז זה המצב שיהיה. בסיטואציה הזו, מכיוון שזה היה מהלך מאוד מאוד צמצם, האמריקאים הסתפקו בכך שיש להם עוד שתי מדינות חשובות מאוד, לא לזלזל. אסור לנו לזלזל בזה. בנושא של גרמניה, צריך להשאיר את גרמניה בצד, מכיוון שבאופן עקבי, גרמניה ממלחמת העולם השנייה, מתום מלחמת העולם השנייה, למעשה באופן עקבי לא עושה שימוש בכוח הצבאי שלה, מתוך למעשה בהתחלה זה היה כפייה של המערכת הבינלאומית, היום זה כבר יותר רצון שלה. מה שמעניין באמת זה השימוש בנשק כימי שמזוהה בגז, שמזוהה בצורה כזו משמעותית עם גרמניה. מעניין שבמקרה הזה האמירה שלה, כמו שאמרת, היא לא הייתה אמירה חזקה יותר. לא הייתה אמירה בכלל. כן. אוקיי, דוקטור עופר ישראל, המכון למדיניות ואסטרטגיה, מרכז הבינתחומי הרצליה, אני מודה לך שהיית איתנו, בוקר טוב. תודה לכם.